נקלה, בטח מגיעים אליך גם אנשים שכבר ממש רוצים לעשות ראיון וידאו, אבל נורא מפחדים מהתוצאות. נכון. מה את יכולה למסור להם? מאיזו תוצאות הפחדים? שאני אפשל, שאני אגמגם, שאני אצא לא אני. שאני אצא לא דומה למי שאני אצא מלאכותית, או שאני אצא מין פושרית כזאת, אשת מכירות, דוחפת. אוקיי, אוקיי. אז קודם כל, כל החששות שאמרתם באמת קיימים. וגם שלא יעבור האני האותנטי שלי, שלא יבינו מי אני באמת ומה אני נותנת. נורא מפחדים שזה יצא, שלא יבינו מה הייחודיות שלי. אוקיי, אז מי אני ומה אני באמת, בואי רגע נרחיב את הנושא, נפתח את הנושא. תראו, אם אני אחת שאוהבת לקום בשעה 12 בצהריים ולהיות עם פיג'אמה כל היום, אז כדאי מאוד שאני לא אהיה אני כשאני עושה סרטון וידאו, כי... כי עדיף שלא אני תמכור. כן. אבל אני מניחה שפה אנחנו קצת צחקנו, אני מניחה שמתכוונת באמת לדבר העמוק הזה, שאני אצא בוידאו לא כמו שאני, אני אצא מלאכותית, בסדר? אני אסתכל על עצמי ואני לא אוהבת את התוצאה. או. אוקיי? נכון. טוב. כן. אז קודם כל אני אומרת ככה, הביקורת העצמית שלנו היא מאוד מאוד חזקה. אני זוכרת את עצמי שהיה לי קשה אפילו להקשיב איך הקול שלי נשמע, ובטח היה לי קשה לראות את עצמי עם כל מיני פרצופים שאני עושה, ולא ידעתי שאני עושה אותם עד שלא ראיתי את עצמי בווידאו. זה מאוד קשה. מאוד מזדהה עם זה. כן. כן, לגמרי, לגמרי, ממש חרדה, לא יכולה לצפות בתוצרים. כן. עכשיו, אני לקחתי את זה צעד אחד קדימה, ושאלתי חברות שלי, תגידו, מה דעתכם? אני עושה פה איזה פרצופים מיוחדים? הם הסתכלו ואמרו לי, על מה את מדברת? על מה את מדברת? הם לא ראו מה שאני רואה. זאת אומרת שהביקורת העצמית שלי, שלנו, היא הרבה יותר גבוהה ממה שאנשים בכלל רואים. לאנשים לא אכפת שיש לי אף ארוך, ושאני עושה פרצוף כזה. אנשים הרבה פעמים מסתכלים על האווירה. הם מקשיבים לכל, הם רואים את שפת הגוף, הם מקשיבים גם לתוכן, הרבה פעמים שוכחים אותו. נכון. אבל משהו נוצר פה איזשהו רגש. את הרגש הם זוכרים. אז אם הצלחנו ליצור רגש נחמד, רגש של כיפיות, רגש של מקצועיות, אז זה זיכרון טוב. אם הצלחנו ליצור פה משהו קצת אחר, אז הם הלכו למישהו אחר. מאוד אהבתי את הדיוק שלך לגבי ה... איך אני אגיד, התפיסה שלנו את עצמנו, היא לא כמו מה שזה נראה בחוץ. נכון. זה ממש... שתי צורות שונות לגמרי. נכון. זה מאוד, מאוד חשוב לזכור את זה, לשים את זה פה. בייחוד אם אתם מתכוונים לצאת לעולם ולהיחשף יותר ולקחת עצמכם לחזית העסק. כן. כשאת לומדת על וידאו, את יכולה להגיד שאת מצלמת את עצמך לבד, או שאת נעזרת בחברה, ושתכן תומכות אחת בשנייה, מצלמות אחת את השנייה בשביל לייצר סרטוני וידאו. עכשיו, זה לפעמים יכול להיות מצוין, כי כשקובעים ביומן ויש התחייבות מול מישהו, אז לא דוחים את זה, ואז עושים... זה קורה. בדיוק, זה קורה. לפחות זה קורה. נכון, ושני אנשים מרוויחים. אבל לפעמים זה כמו תרנגולת עיוורת שמובילה תרנגולת עיוורת אחרת, בלי להעליב אף אחד, לפעמים כשלא יודעים, אז לא יוצאות תוצאות מי יודע מה, אוקיי? האפשרות השנייה זה ללכת למישהו שכבר יודע להוביל אנשים, שכבר עשה את זה הרבה פעמים, שהוא מנסה, שייתן לכם את הביטחון, שייתן לכם את ההכוונה, שיגיד לכם מה באחרי מה, שיכין אתכם עם השאלות, שיכין אתכם למיקוד הנכון, ושהסרטון יצא מקצועי. זאת הדרך השנייה. נכון.